ትምህርቲ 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 አንድ ፍልጠት ሀብቲ አንድ ፍልጠት ሀብቲ ትምህርቲ ዝብልዋ ትምህርቲ ዝብልዋ בפעם השנייה, סמוך על מתקן הכלייה חולות, נאספו עשרות אנשים סביב מחצלת הפרוסה על אדמת החול, ועליה התרחש מופע, המציג קו חיים המורכב מסיפוריהם של השחקנים, מבקשי המקלט וישראלים, מילדותם ועד חייהם כאן. הסיפורים המסופרים במופע מציגים את הקולות של מבקשי המקלט, המשתקפים דרך עיניהם של הישראלים. סיפורים אישיים וכואבים בסיטואציה המורכבת, ברצף של בין פליטות כבקשה לעזרה ועד הסתננות כפלישה. אנחנו מקבלים פה 16 שקל ליום. אין, אנחנו יכולים לקנות בקבוק מים וסבון. אומרים שמתקן השהייה פתוח, אין. זה סגור. זה לא מתקן השהייה באמת בטוח. זה כלא, זה הכל סגור. הכל סגור. אי אפשר להיות פה, אי אפשר. אתם מסתננים, תעופו מפה. אין לנו לאן ללכת. אתם גונבים לנו את מקומות העבודה. תזהרים, אנחנו לא גנבים. כושים! אנחנו פליטים לא מסתננים! תעזובו את המדינה שלנו! גם אתם הייתם פליטים! מדינת ישראל היא מדינת יהודים! בכל יום חמישי, השחקנים והמנחים ערכו חזרות למופע, בהנגר צבאי נטוש ליד מתקן חולות. העבודה נעשתה בהתנדבות, מתוך רצון לשנות את המציאות, לקרב בין הישראלים למבקשי המקלט באמצעות דיבורים והסברה אישית. אני חושבת שאנשים שעברו כל מיני דברים באים ועושים כל ומשחזרים סיטואציות מהחיים שלהם או מדברים על החיים שלהם בצורה אחרת, בצורה דימויית, יש לזה השפעה די גדולה. השאיפה שמבקשי מקלט וישראלים יסתדרו, שישראלים יבינו למה הפליטים האלה נמצאים כאן. באתי לישראל, הייתי בחולות שנה בארבעה חודשים. הייתי גם בסרונים שלושה חודשים. חולות לאומית באריתריה זה כלום. איפה זה חולות? איפה זה כלא? פה או פה? חולות כלא, כלא של המוח. מה אתה אומר? זה לא כלא! סתם אתם אומרים זה כלא! סתם אתם אומרים זה כלא! עבור אנשים שרגילים לא לדבר, זה היה, זה כאילו פרץ חומות. זה פתח אצלהם את האפשרות לא רק לדבר אחד עם השני, אלא גם מי שצופה בזה להגיד, זה לגיטימי לדבר. אנשים בישראל לא יודעים באמת מהיכן האנשים האלה הגיעו ולמה הם הגיעו לפה. אנחנו לא מצליחים להגיע לציבור הישראלי ולהגיד להם למה האנשים האלה בעצם פה. ומה עבר להם? באריתריה יש בעיה. את הבעיה, יש את הדיקטטור, אתה לא יכול לעשות משהו בעליך. יש לנו ראש ממשלה כבר 25 שנה, רק הוא. אותו אחד? אותו אחד. הוא עושה משהו בעלו. עכשיו אתה הולך לצבא, נגיד דוגמה, אין לך סוף. אין אינטרנט, אין לך חשמל. מזה התחיל כל היוצאות מהמדינה. אני עזבתי את זה מ-18 עד 19. אין אוכל. אין מים, נותנים לך מכות. היו נשים שקיבלו יותר ממני, שרפו אותם, חתכו אותם. אתיופיה? הלוואי שהיו משלחות, כמו שיש משלחות לפולין, הייתי עושה איזה הסבה, נראה לי שיעור יותר טוב באהבת האדם. להביא את הבני נוער האלה לפה לחולות מאשר להטיס אותם לכל מיני היסטוריות רחוקות או לא רחוקות. ואף אחד מכם לא רוצה לחיות בעתיד בישראל? לא, אנחנו נחזור לביתה שלנו. מה יש לכם לחזור? אברהם, למה? בגלל נמצא את האמא שלי באריתריה. אני מתגעגע אליה מאוד. אני רוצה לגור בשוויץ. אשתי נמצאת בשוויץ. גם יתרה מזאת, הבן שלי הוא באתיופיה. אז אני אביא אותו לשוויץ, נגור עם המשפחה בשוויץ. אז מה התחנה הבאה? עם כל אווירת הסולידריות והאמפתיה שעטפה את הקהל והשחקנים, בסופו של הערב, הקהל הישראלי חזר לביתו, למציאות היומיומית. ואילו מבקשי המקלט חזרו אל מאחורי הסורגים, אל מאחורי התודעה. זה תמיד החלק הכי קשה, לא? שאתה משאיר את... אתה משאיר אותם שם. אתה זורק אותם שם וחוזר הביתה למציאות שלך שהיא קלה ופשוטה והכל נעים לך הבאה ואתה תמיד צריך לזכור שיש את זה.